היום נדבר כאן על המצב, על המשבר, על ההשפעה, על מה זה תודעה נמוכה ומה אנחנו יכולים לעשות. המסר הזה פונה גם לאנשים רגילים, אבל בעיקר לבעלי עסקים. אני רוצה לדבר למאמנים ומטפלים שנפגשתי באלפים כאלה בתפקידי כמנכ"לית חברה להתפתחות אישית מאוד מאוד גדולה עם אלפי לקוחות, ויצרתי קהילה מאוד מאוד אוהדת ורוכשת שבאמת היה לנו קשר מדהים, ובנוסף ידע שיש לי עם בעלי עסקים שאני עוזרת להם ומדייקת אותם. כי כפי שאתם יודעים, שמי פנינה סורסקי, מומחית בהכוונה וייעוץ תודעתי ועסקי בדיוק של קרן לייזר. אני עוזרת לאנשים לדייק את החיים העסקיים והאישיים, כי הם מחוברים יחד. אין עסקים בלי עבודה תודעתית, שימו לב. יש אנשים רבים שאני נפגשת איתם שהם נמצאים בדיכאון. דיכאון זה תודעה נמוכה. צריך להבין שהמשבר הזה הוא משבר עולמי, שלא מבדיל בין דת ולאום, ויש עסקים מצליחים ויש אנשים שמחים ויש שלא. אני אישית יכולה לשתף אתכם שזאת השנה הכי מדהימה, הכי מדהימה שהייתה לי, שאני זוכרת שהייתה לי אי פעם. ועסקים רבים שאני מכירה חווים את אותו דבר. אז שימו לב, התיכאון, החששות, הפחדים, זה תודעה נמוכה. מי שקיים בעולם צריך להשפיע. האנשים ששומעים אותי, המאמנים, מטפלים או בעלי ההתמחות השונים, השקעתם זמן, כסף ואנרגיה כדי להתמקצע בתחום שלכם. אתם צריכים להרים יד. אתם יודעים שכשאתם מרימים יד, האדם אחר מרים יד. כשאתם נופלים ברוחכם, אנשים אחרים נופלים ברוחכם. התפקיד שלכם, שלנו ביחד, הוא להוביל ולהדריך ולכוון ולהשפיע. זה התפקיד, זה המקצוע וזה הדרך גם להרוויח ולהתפרנס מזה ברווח. איך מרוויחים יותר? אני בהחלט מלמדת. איך יוצרים במקום טיפול, עוברים לתהליך? אני מלמדת. אני מלמדת בדיוק ובחיבור של תודעה ופרקטי. כלומר, יש גם פעולות פרקטיות, מה לעשות, איך לעשות, מתי לפעול, באיזה דרכי שיווק ובאיזה ערוצים, ויש כמובן עבודה תודעתית, שתיהם הולכים ביחד. כדי לקבל ממני מידע, כדאי למלא פרטים בקישור, על מנת שנוכל לתקשר בינינו, ונוכל לדעת מה מעניין אתכם, ואם אני באמת יכולה לתת לכם ערך, ולסייע לכם, ולעזור לכם. אז נשתמע.